בחסות האחים נתן. ניצן ארד הייתה אורחת הכבוד של הפועל ירושלים במשחק הבית מול הפועל חולון. אני ניצן, בת כמעט 18. אני חליתי לפני כמעט שנה במחלת הסרטן, תוך כדי שאימא שלי גם התמודדה במחלה. אימא שלי נפטרה לפני 4 חודשים, אני עברתי. זהו, ואני פה ממשיכה את החיים, את המרוץ לחיים. כשניצן הגיע למלחה, ההכנות כבר היו בעיצומן. נותני החסות של הקבוצה פרסו את חסותם גם על ניצן. כל מקום שיכולים להתחבר לקהילה, אנחנו עושים את זה, ועם מי שיכולים להתחבר ולתרום, מאוד מאוד חשוב לנו. נדמה שבפועל ירושלים מתעסקים יותר בקהילה מאשר בכדורסל. העשייה למען הקהילה, למצוא תמיד את אותו ילד שזקוק לאהבה, לתמיכה, אותו ילד שאוהב את המועדון והמועדון מחזיר לו אהבה חזרה. בתחילת המשחק ניצן התיישבה לצפות במשחק. רוב הזמן היא הייתה עסוקה בעידוד. ברבע הרביעי ניצן עלתה לפרקט. הקהל במלחה התרומם כדי להריע לה. מעלה הקבוצה גומה הגיעה, רשתות ג'מי וילדיהם עלו אל הפרקט כדי להעניק לניצן את המתנות בשם כל אוהדי הקבוצה. וואי, זה מדהים. זה ממש להרגיש את התמיכה ואת האהבה שיש בקהילה. זה ממש מחזק ומרגש. שאנחנו יכולים לתרום, אנחנו שמחים לעשות את זה, אנחנו גאים לעשות את זה, טוב לנו עם זה, אנחנו מרגישים טוב עם זה. והרגע הזה שהילדה הזאת קורנת מאושר, זהו, פה אתה אומר שעשינו את זה. בסיום המשחק אחרי הניצחון היא הייתה כבר חלק מהקבוצה. ניצן ארד היא הגיבורה האמיתית של המשחק. מה נאחל לה? בריאות, קודם כל, לכולם, באושר. רוס קנה ואהוב לירח. בחסות האחים נתן.